היום אנחנו מראים לכם מחדל ארכיטקטוני מעניין ביותר שקרה פה בבנייה של כל הטרסות האלה של בין מלון מרידיאן לפארק הכט. בנו פה בעצם יציקה של איזשהו צמנט שעוטף שברי זכוכיות. שמה שלא לקחו בחשבון שהצמנט הזה עם המלח הוא פשוט מתקלה ממי המלח והוא פשוט נאכל. ומה שקרה כאן, כל הזכוכיות הן חדות כסכין והן נמצאות פה חשופות לגמרי. מי שיעביר פה את היד כמובן יכול להיחתך, גם את הבגדים זה יכול לחתוך. זה מפגע בטיחותי ממדרגה ראשונה. אתם יכולים לראות הזכוכיות כבר מזמן התנתקו והן מרחפות פה מעל הצמנט, הן מנותקות לגמרי מהצמנט. אתם יכולים לראות הזכוכיות האלו, ומי שיעביר פה את היד ולא ישים לב פשוט יחתך. מעביר את שבר את האצבע שלי, אם אני לא אזהר אני פשוט אחתך מהזכוכית הזאת. היא חדה כמו סכין, להשחיז עליה את הציפורן, ממש חד כמו סכין. ואנחנו מדברים כאן על כל, בוא נראה רגע עם המצלמה, המצלמה תראה את זה. אנחנו מדברים פה על 100-150 מטר של טרסות בעצם שאנשים יושבים עליהם מפה ועד מלון מרידיאן. כל הדבר הזה פשוט נהרס, זה הותקן פה לפני שנים בודדות. אתם יכולים גם לראות פה איך הצמנט נאכל. אתם רואים שמדובר פשוט בצמנט שהוא פשוט לא עמיד במי המלח. מי שבנה את זה בנה פה משהו שהוא פשוט לא נכון, כולו מתפורר וכל הזכוכיות חדות כסכין. תראו מה זה, כל זה חד כמו סכין, הזכוכיות פשוט מתנתקות פה מהזה. אני לא יודע בכלל, יכול להיות שזה מפגע ציבורי שצריך בכלל לחסום אותו כדי שאנשים לא יחתכו פה, אבל זה עיריית חיפה תצטרך להחליט מה היא עושה עם העניין הזה.